אני סבור לתומי שהחברה הדתית לאומית כבר במשך כ-40 שנים מכתיבה את השיח הישראלי באמצעות ההתנחלויות. וקביעת דרכה של המדינה, ויכול להיות גם שגורלה, או במילה גם גורלה. אתה בא ואומר, אתה מדבר על משהו אחר, אתה מדבר על השיח. בוודאי. תסביר לי. אני אסביר, תראה. מה זה השיח הזה? השיח הוא פשוט, אם אתה בעמדה, הייתי אומר, חד-כיוונית, או שאתה מצליח להיות בעל שיח מאגד, כולל. כלומר, האם הנתונים שאתה רוצה להעביר לפני החברה הם רק נושא ההתנחלויות, או רק נושא הרבנות הראשית, או רק הנושא הספציפי הזה, או מי הוא יהודי, או שאתה מציע בעצם אלטרנטיבה תרבותית, שיכולה למשוך אהדה של ציבורים רחבים שאינם מוגדרים דווקא באופן מגזרי. אני חושב שהציבור הדתי-לאומי היום הוא יותר פתוח, הוא יותר מזמין חלקים שונים של החברה להתחבר אליו גם בלי להזדהות עמו. אני אבקש ממך שתי בקשות. אחת, תשובה. השאלה הבאה, האם בגלל הציבור הדתי שהוא יותר פתוח או לטעמך אמור להיות יותר פתוח, לכן אתה יושב איתנו כאן בתוכנית הזאת, ויכול להיות שלפני 10 שנים לא היית יושב איתנו. שאלה שנייה, הרב אורי שרקי, מהו השיח הדבר הזה? אתה אומר השיח, בקצרה, כי אנחנו צריכים... לא, דבר פשוט, לפני 10 שנים אני הייתי כן יושב איתך, אבל אני עכשיו גרמתי גם לדתיים הלאומיים לראות את התוכנית. מה השאלה השנייה? הפסיכולוגיה שלך היום לפני 10 שנים, כדתי לאומי פתוח, היום שונה מאשר בעבר? לגבי אופן אישי, לא. אני לא חושב שהשתניתי, אבל אני חושב שמשהו קודם בתוך השיח הדתי לאומי. מילה אחת, הרב אורי... ההתנתקות. על זה נדבר בהמשך, אם נגיע לזה. הרב אורי שרקי, ואני רושם לעצמי את זה, מילה על השיח. מה זה השיח הזה שהוא שונה? השיח הוא לקיחת החיים ברצינות. זאת אומרת, ההנהגה של המדינה איננה רק של העברת תקציבים לישיבות ולאולפנות, אלא לקיחת אחריות גם על מדיניות החוץ, מדיניות הפנים, המדיניות התרבותית וכדומה.